תעצור, חכי שנייה. רחל, מה את עושה פה? בואי, תכירי, זאת חרפי. דורי, אני חייבת שתעזרי לי. מה קרה? אני חייבת שתקחי אותי לסטודיו שלה. אני הלכתי לאיבוד ואני חייבת להגיע בזמן אחרת, היא תכנס אליי. רגע, ואני באמצע שיעור מחשבים, אני רק ירדתי לשנייה. דורי, את חייבת לקחת אותי לסטודיו שלה. עכשיו, זה פיקוח נפש. את כנראה לא הבנת מה זה פיקוח נפש. בואי כבר. אלן, תעולם. שם ישמור, נפגע. בואי, בואי, דורי. אתה בסדר? רגע, איזה מסכן, מישהו צריך לעזור לי. יש שם מספיק אנשים, בואי, נו. בוא, תשב, תשתה מים. אתה חייב לראות רופא. אני לא צריך. שברת למשהו. לא צריך. אני מתקשר לאמבולנס. אמרתי שלא צריך שום אמבולנס. סליחה, אני פשוט שונא בתי חולים. זה מקצוע ממש מעניין וממש חשוב. היום למשל למדנו על כל מיני סגנונות צו. ידעת שיש כל מיני סגנונות? למשל, אהרוני, טיימס ניו רומן. אני חייבת את דוד. כלומר, את הסגנון הכתב הזה אני מתכוונת. דורי, נראה לי שאני יודעת איפה אני. כן, הנה החנות כפתורים שם. את יכולה לחזור לשיעור, זה בסדר, תודה. את בטוחה? כן, כן, 100%. אני זוכרת איפה אני, הכל טוב. כי אם את עושה, יש גם קיצור דרך. את ממשיכה פה ישר, את השמיש הקדוש שאנחנו מבניו, ומשם את פונה שמאלה באופנת ברוקלין לנערות. דורי, זה באמת בסדר, את יכולה לחזור, אני אסתדר, תודה. ביי, רחל.